face I can't forget. A trace of pleasure or regret. Maybe my treasure or the price I have to pay. She may be the song that summer sings, maybe the chill that autumn brings, maybe 100 different things within the measure of a day. She may be the beauty or the beast, maybe the famine or the feast, may turn each day into a heaven or hell. She may be the mirror of my dream, a smile reflected in a stream. She may not be what she may seem inside her shell. She שהשיר 80 הוא ו-70 היא, ביידיש זה יוצא אחציק אל אין זיבציק זי. הגענו, עושים את החגיגה של ה-70 בגליל העליון, בחדר ממש כמו בשוויצריה, עם ג'קוזי ובנייה של עץ, במילים אחרות חלום לקיץ. חבל רק על דבר אחר, שלא יכולנו לעשות את זה כשהגינו בגיל ארפרציק מזיד רייסק, הוא 40 והיא 30, אבל אז חרשנו וחרשנו וחרשנו וגידלנו את השתי הממזרתות, כן? אז זהו זה, שנמשיך ככה את 120, הכי חשוב הבריאות, תודה רבה. מקווה שיהיה לך הכי טוב שרק יכול להיות ושתגדלי עוד הרבה חתולים. חני היקרה אמרה לאורלי היקרה שצריך לנסות 3 פעמים, אז 3 ברכות, מה שחני תחליט זה מה שאלוהים יברך אותך בעזרת השם. רותי היקרה, התברכת בשנים, בצלילות, בבריאות, בילדות, בנכדות. אורלי גם משוכנעת שהתברכת בחתנים שכל אמא יהודיה הייתה מתחלפת איתך. אין ספק, על זה יש קונצנזוס מוחלט, וגם אורלי אפילו מסכימה. ואנחנו מאחלים לך המשך בריאות, שנים, ילדות, נכדות, נכדים, ושנמשיך ליהנות ממך כמו שנהנו עד עכשיו. אמן. רותי היקרה, 70 שנה עושה רושם שנהנית מהחיים, שמרת על בריאות, על צלילות, על דעה טובה. אנחנו מאחלים לך, ואני בשם ההנהלה, בשם חוג האוהדים, המשך 70 שנה טובות, בריאות, נהדרות, שנמשיך כולנו ליהנות ממך, ושאת תמשיכי ליהנות מהבנות, מהנכדות, מכולם. שיהיה לך רק בריאות, אמן. פעם שלישית. מספיק. אחותי היחידה בעולם, עלייך אני סומכת מכולם. שמה בלב אוהב וחם, ובזכותך יש לי גם גיס כזה מושלם.
וכמה שמכירים אותך יותר יודעים שאין מה לדבר כי מי יכול להתחיל מילה שרומק בסביבה וכמה תן סתם כי את אחותי הכי הכי בעולם רותי אוהבת אותך מאוד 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 נכון מתנוס? את ראשה של סבתא רותי, מי שהוא צבע אפור מראה אותו דער אומר כי יאיר האור רואים, לא שומעים, הלו בת 70 פותחת עין ונועלת נעלה זה הפוך! לא, זה הכל הפוך, את סדר יום גדול ממתין בפתח, זה היום שלה יום גדול עומד בפתח, יום צעיר וחדשני מגהצו את קמתיה ומוחת שני אמיתית היא, ולא סמל, ולא הגל, ולא עוד העבר מאחוריה, היא צופה אל האחור היא עבר מאחוריה, היא צופה אל האחור שעשה אותי, חן כואב לך ושולחת אלף נשיקות יום הולדת שמח ישיבים זה זמן מתאים לחגיות כן ישיבים זה זמן מתאים לחגיות שתפתע אותי חן שולחת נשיקות יחד לב ולב נפתח בתקווה תסגרי סגר איך שהלב נפתח Америке, Рузвельт, Цезанна, Мингройш, Чемпионат.